ישנם דברים שנעשה בעזרת השם בליל הסדר שהם חלק בלתי נפרד ממצוות הלילה. למשל קדש, עושים בכל ליל שבת קידוש ובכל ליל חג קידוש. זה לא דבר שמיוחד לליל הסדר. יש לנו את זה בכל שבת ובכל חג. ורחץ זה גם כן דבר שיש לנו בכל ליל שבת ובכל חג. ושכאן ורחץ הוא בלי ברכה. ברכת המזון המוציא יש לנו. אז מוציא מצא יש לנו. אז במקום להגיד המויציא לחם מן האורץ, יש לנו תוספת של ברכה של אכיל הסמצו. אוכלים, במקום לאכול חמץ, אוכלים מצא. אז יש מצווה לאכול, יש מצווה לענג את החג. מרור הוא דבר חריג. בדרך כלל לא אוכלים מרור. הוא דבר מיוחד. אבל הוא ממצוות הלילה. בתורה כתבו, אומרת התורה, תר לכל מרור, תר לכל גם קורבן פסח. אין לנו היום קורבן פסח, אז אנחנו אוכלים בסוף הסדר, אוכלים אפיקומן. הלל, דבר חריג בלילה הזה, אבל הוא חלק מעניין של והגדתו לבינכו, גם להודות לקודש ברוך הוא, לניסים שהקודש ברוך הוא עשה איתנו. אבל הייתי רוצה לעמוד לדבר מאוד מעניין, נראה כמה נספיק להקיף. ישנם שני דברים שעושים בתחילת הסדר. הראשונה שבהם זה כדי לעורר את הילדים לשאול. קרפס. המטרה של זה, זה שאלת הילד במה נשתנה. שבכל הלילות אין לנו מטבילים אפילו פעם אחת, הלילה הזה שתי פעמים. על השתי פעמים זה לכאורה, הפעם השנייה זה לא רבותה. הפעם הראשונה זה הרבותה. מה זה שבכל הלילות אין המטבילים אפילו פעם אחת? בני אדם לא אוכלים בליל שבת ולא לוקחים את הלחם, את החלב ושמים בתוך חומוס, או בתוך תחינה, או בתוך רוטב אלף האיים, או אלף הלילות, כל אחד מה שהוא אוהב לשים את ההכלה שלו, מה... שבכל הלילות אין לנו מטבילים אפילו פעם אחת? מה זאת אומרת? אתה לא שם את הפת במלח? מה זה אין מטבילים אפילו פעם אחת? התשובה היא שבכל הלילות אין לנו מטבילים אפילו פעם אחת, הכוונה היא לפני הסעודה. לפני הסעודה אנחנו לא מטבילים. תמיד מטבילים בתוך הסעודה, מביאים לפני זה סלטים, אז מטבילים. אבל לפני סעודה, לפני שאוכלים לחם להטביל, שואל הילד, הפעם אנחנו לא עושים את זה. זה דבר חריג. אז בפשטות, זה כדי שהילד ישאל שאלות. נו, אז כל אחד מהנוכחים פה, אם אתה מחפש אופציה לשאול שאלות, יש לי עוד כמה רעיונות. שמיד אחרי הקידוש כולם ימחו כפיים. והילד ישאל שבכל לילות, אבא אין אתה מוחא כפיים אפילו פעם אחת, הלילה זה שלוש פעמים. אלא מה תגיד עוד? שבכל לילות אנו מטבילים אפילו פעם אחת, הלילה זה שתי פעמים. מה זה שתי פעמים? הפעם השנייה יהיה בעזרת השם, כשיקחו את המרור, ישימו בחרוסת. ואיפה הוא יודע שמטבילים שתי פעמים? אם הוא מכיר את זה משנה שעברה, אז מה אתה שואל? יש פה איזה, איזשהו דבר שצריך להבין מה נעשה פה. אז אם זה אחד שלא יודע, אז הוא יודע, אבא, למה אתה מטביל לפני האוכל? תשאל שאלה אחת, למה אתה כבר נכנס אחרי האוכל? אחרי האוכל זה כבר לא רבותה.
אתה מחפש דברים כדי לסמל את העניין של יציאת מצרים, אתה רוצה לעשות דברים מיוחדים ללילה הזה, לא חסרים דברים. ואם אתה רואה שבחר בא להגדה לצוות אותנו לקחת כרפס, וכרפס זה לא דווקא סלרי, כרפס זה כל דבר שברכתו בורא פרי אדמה, ולהדביל אותו במי מלח וגם לאכול פחות מכזית. אז אחד לוקח תפוח אדמה, ואחד לוקח תות שדה, ואחד לוקח צנון, ואחד לוקח סלרי, מה שנקרא בלעז כרפס, ושם אותו במי מלח. כל אחד ואחד וסגנונו. אז למה צריך לקרוא לזה כרפס? הכרפס שקוראים כרפס, הראש של הסלרי, זה לא בדווקא, זה דבר שברכתו בורא פרי אדמה. לכן צריך לדעת מה מונח כאן, מה הסוד הטמון כאן. אני רוצה ללכת לדבר הבא. גמרת כרפס לפני שאתה מתחיל את ליל הסדר, לוקחים שלוש מצות, וכל אחד ואחד בשיטתו שלו, יש כאלה ששמים את המצות עוד לפני שהבעל הבית חוזר מבית הכנסת, זה כבר מונח על השולחן, יש כאלה שהבעל הבית מקפיד להכין את זה. צריך לקחת שלוש מצות ולשים אותם. אז יש אנשים שיש להם מתקן שמכניסים כל מצה בנפרד, יש כאלה שיש להם שקית שמכניסים כל מצה בנפרד, ויש כאלה שיש להם לא שקית ולא זה, ושלים שמים שלוש מצות אחד על השני, ומגיע יחץ, מוציאים את המצה התחתונה, האמצעית, ובוצעים אותה לשניים, ואת החתיכה היותר גדולה מטמינים לאפיקומן. למה צריך לעשות את זה? אין בזה שאלה של הילד בשמה נשתנה, שבכל הלילות אין אתה שובר אפילו מצה אחת הלילה, זה למה אתה שובר את זה? כדי להטמין אותו לאפיקומן, אז למה צריך לקחת מצה שלמה ולשבור אותה? אם אין יש עניין לשבור מצה, תיקח את העליונה, יש הלכה של אין מעבירים על המצוות. אם יש עניין לשבור מצה בגלל סיבה כזו או אחרת, למה אתה לוקח את המצה האמצעית? קח את הראשונה ותשבור אותה. אני רוצה לשאול שאלה קצת יותר. אני לא יודע, כל אחד ומנהגו. יש כאלה שעושים שלושת המצות על מצות מרובעות. כשאתה קונה מצות מרובעות, 2 קילו בחבילה או קילו בחבילה, ברוך השם, 85% מהמצות שם הם שלמות. ברוך השם. כשאתה קונה מצות עבודת יד, מתוך קילו שיש בו 18 עד 22 מצות, אם אתה רוצה שזה יהיה מצות שאפשר לאכול אותן, נשאר לך שם בטח 5 מצות שלמות, הלוואי אומן, אם אתה מקבל אותם בעדינות ישר מהמאפייה, מקבל 8 קילו, אתה מקבל, משלם על זה 200 שקל, מקבל 5 מצות שלמות, אתה צריך להגיד, הוידו להשם כי טוב כאילו לא מחזדוי. אתה מוציא אותם בדחילו ורחימו ערב החג, לראות שיש לך 3 שלמות שלא השתבכת, וברוך השם, מוצאת, יש לך ליל הסדר 3. וכשיש לך כבר שלמה, אתה הולך בוצע אותה, למה לא תיקח 1 שבורה ל-2? ותכניס אותה שמה, לשבורה, נו, מה קרה? תשבור, לא, יש כאלה שמה, צריך לעשות אותיות, יש חידו, צריך לכוון, לעשות אותיות כאלה וכאלה. אני פעם ניסיתי לכוון את האותיות, יצאו לי כל ה-22 אותיות. מה העניין? אתה רוצה, תיקח לפה, יש כאלה מצות שהן רכות. נו, שם אתה יכול להגיד, זה כולם שלמות, אין לך שום דבר שם מקולקל, הכל, אתה מוציא אותם מהמקפיא, שם אותם על המחם, זה הכל בסדר גמור, הכל בסדר, אין לך שום בעיה. כשאתה לוקח מצות כאלה, מה העניין לקחת, לשבור, מה זה, מה הולך כאן? אז אני רוצה ללכת בקו ולהתבונן בדבר מסוים ונראה כמה נספיק בעזר השם בסייעת הדשמיה. למי ששם לב, בעל ההגדה בעצם רצה להדביע לנו איזשהו חותם בלילה הזה. ואת החותם הזה עשה בעל אגדה בתקציר, הוא רצה לתת לנו קיצור, למה אנחנו יורדים, למה ירדנו למצרים ואיך יצאנו ממצרים. כדי להסביר את הדבר אני אתחיל מאיך יצאנו ממצרים. כשהמפרשים אתה פותח אותם ושואלים מה זה יחץ, אתה רואה מה שהמפרשים מדברים, כל אחד הולך בקו אחר. אחד אומר יחץ כנגד ברית בין הבתרים. אברהם אבינו, ברית בין הבתרים, פרשת לך לך, הקדוש ברוך הוא אומר לו, קחה לי עגלה משולשת, עין משולש, עד משולשת בתור וגוזל, ותחתוך אותם בתווך ותשים איש ביתרו לקראת רעהו,
והיות ובברית בין הבתרים נאמר לאברהם אבינו, גדו תדע כי גר אזרחה בארץ תולעיהם ועבדו ועינו אותם 400 שנה, אז אתה רוצה לרמוז את זה במעשה הזה של יחס, אתה לוקח מצה ובוצע אותה לשניים, לזכור את ברית בין הבתרים. אחד. טוב, אם זה הדבר, אז למה אתה לא לוקח את המצה של אברהם אבינו? כתוב באחידו, אותו דבר מביא המהר"ל, ששלושת המצות אברהם, יצחק ויעקב. אז המצה העליונה זה אברהם, השנייה זה יצחק, השלישית זה יעקב, במהר"ל יש עוד נוסח, כהן לוי ישראל, אבל אם ניקח את אברהם כמצה הראשונה, אז למה אתה בוצע את של יצחק? תיקח את של אברהם אבינו ותבצע אותו לשניים. שם זה היה ברית בין הבתרים. שיטה נוספת שראיתי שמביאים, הכל בראשונים, שאומרים שהסיבה שבוצעים את המצה זה זכר לקריאת ים סוף. ים סוף, הקדוש ברוך הוא בקע את הים, והוא בקע את הים, לכן אנחנו מסמלים את זה שיציאת מצרים אתה. נו, עד למה צריך לחתוך חתיכה יותר גדולה ולשים לפיקומן? בקריאת ים סוף לא היה חצי פה, שלו יותר גדול פה. הים נפקע לשניים, אתה יודע, זה בדיוק חצי חצי, מה העניין לקחת חתיכה יותר גדולה? תודה. זה נראה קצת מוזר של עניין. חוץ מזה שאם נאמר שזה זכר לקריאת ים סוף, היו צריכים לבקוע את המצה העליונה או את התחתונה, ודאי לא את האמצעית. למה? כי כל הנושא של קריאת ים סוף שואלים חז"ל במדרש, מאיפה זכו לזה ישראל? מאיפה זכו ישראל לקריאת ים סוף? מה זאת אומרת מאיפה זכו? תסתכלו במדרש, בתחילת פרשת בראשית, כתוב שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את הים, הוא התנה תנאי מעשה בראשית, כתוב בפסוק, וישב הים לפנות בוקר לאיתנו, אומרים חז"ל, אל תקרי לאיתנו אלא לתנאו. מכאן אומרים חז"ל שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את הים הוא איתה את נותנאי שבשעה שעם ישראל יצטרכו לצאת ממצרים שייבקע בפניהם. אז זה כבר נעשה בראשית הבריאה. אז מה השאלה הזאת שאתה שואל? מה מונח כאן בשאלה הזאת? בזכות מה נפקע הים? מה זאת אומרת בזכות מה? הקדוש ברוך הוא התנה את התנאי. פירוש דבר שצריך זכות כדי שהים ייבקע. אז שאלה שואלים בזכות מה? אומרים חז"ל בזכותו של יוסף. שנאמר וינס ויצא החוצה. וכתוב, מפני מה נס הים? מפני ארונו של ים, ארונו של יוסף, שנאמר, הים ראה וינוס, הירדן יסוב לאחור. אומרים חז"ל, מפני מה נס הים? מפני ארונו של נס, שנאמר, וינס ויצא החוצה. מה יש בריצה של יוסף מהמקום, מה זה נותן כדי שיהיה מבחינה של הים ראה וינוס? אז יש את זה בשערי קדושה לרב חיים ויטל, הוא כותב שהאדם מורכב מארבעה יסודות. היסודות נקראים בשם ארמה. אפר, אש, רוח ומים. כותב השערי קדושה שהיסוד שנקרא מים ממנו התאוות לאריות ולגזל. התאוות של אריות וגזל באים מהמים. אדם יש לו מים בתוך הגוף, זה מוביל אצלו את האריות ואת הגזל. ולכן דור המבול, הקדוש ברוך הוא שטף אותו במים. למה הוא שטף אותו במים? הקדוש ברוך הוא יכל לעשות כמו אצל קורח, לפתוח את האדמה וכולם ייכנסו בפנים ונגמר הסיפור, לא צריך לבנות תיבה. וארבעים יום, וששנה שלמה הוא צריך להיות שם בתוך התיבה, בשביל מה? יתקע את כולם בתוכו ונגמר הסיפור. מה התשובה? התשובה היא כיוון שהם חטאו במים. הם חטאו במים, במים חטאו, במים קלקלו, במים נתקנו. מה חטאו במים? הפשט הוא שהחטאים שלהם היה גזל ועריות, כתוב חז"ל. כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ, כי מלאה הארץ חמס. היות וגזל ועריות. נפשו של אדם מחמדתן, וזה מגיע מיסודות המים, אז ברגע שהייתה להם תגבור את המים, אז במקביל לתגבור את המים, קיבלו עונש של מים מוגברים. תאוות זה דבר חיובי, אנחנו לא מסתכלים על תאווה כדבר שלילי, הקדוש ברוך הוא ברא את התאווה, זה דבר חיובי מאוד אצל האדם. רק צריך לדעת את הגבולות, אם התאווה היא במינון נכון, זה דבר טוב, גשם זה מים, זה דבר מצוין, בארות זה דבר מצוין, כל זמן שאין הצפה. אם אין הצפה זה בסדר גמור, כשזה מגיע במידה, לכן קוראים לזה מידה, כי המידות הן דבר מבורך כשהם באים במידה. ברגע שיש הצפה זה דבר איום ונורא. אז מילא אדם שיש לו תאווה לאוכל, זה בסדר גמור, אדם אם אין לו תאווה לאוכל ימות. הדבר הראשון שמיד הולכים לעשות לבן אדם בדיקות, הוא אומר אין לי תאבון. אין לי תאבון זה מיד מדליק נורות, מיד עושים לו בדיקות מלמעלה, מלמטה, בודקים מצלמה מפה, מצלמה לשם. ברוך השם, אין לי תאבון, ברוך השם, סייעתא דשמיא, הפסקתי להיות תאב לאוכל, אומרים ואבוי. ממש זאת אומרת, ברוך השם, אני מנוטרל מהתאוות. אומרת, אדוני, תלך לרופא, אתה מנוטרל מתאוות, שיש לך בעיות אם אתה מנוטרל מתאוות. תאוות זה דבר טוב. לכן צריך לדעת, לדעת את התאוות, את המידה שלו. אם הוא במידה, הוא דבר מבורך מאוד. במילא, כשבן אדם יש לו תאוות ומתגבר עליהם, אז הוא מתגבר על החומר שנקרא מים. יוסף הצדיק שברח ממקום העבירה,
התגבר על התאווה שלו, הוא התגבר על יסוד המים, אז הוא קיבל כוח לשלוט על המים. אם הוא קיבל כוח לשלוט על המים, לכן זאת הסיבה שהים נס מפני ארונו של נס. הים ראה וינוס, למה הוא ראה? ראה ארון של נס, אומר, אם זה יתגבר על המים, אני צריך לתת לו את כל הכבוד המגיע לו, והוא ברח. נו, אז הייתי לוקח את המצה התחתונה, שהיא כנגד יעקב אבינו, ובוצע אותה, למה? והיא מים. זה מתאים מים, אם הולך עם מים, הולך ביחד. לא, לא, לא לוקחים את המצה של יעקב, לוקחים את המצה האמצעית, שהיא כנגד יצחק אבינו. כי הוא אבא של יוסף, אין לי מצה של יוסף. לא, אבל לפחות יעקב הוא אבא שלו, אלה תולדות יעקב, יוסף. מי נחשב בכפיל של יעקב אבינו? יוסף, אז אמרת, תקח את המצה שלה, של הכפיל שלו, זה אותו דבר. עם ישראל נקרא על שמו של יוסף, ויוסף הכל הכוח שלו מגיע מיעקב אבינו. אתה לא אומר אלה תולדות יוסף יצחק. אתה אומר כל הכוח שלו מגיע מיעקב אבינו, זה, כל התורה שלו עברה אליו, הכל שלו הוא הכפיל שלו. אז אמרת, אני מבין שישברו, אם היה לי אפשרות לשבור משהו של יוסף, הייתי עושה, אין לי משהו. אז אני לוקח את המייצג שלו. אם אתה אומר שזה כנגד מה שנאמר בתורה, בברית בעקידת יצחק, כתוב, ויבקע עצי עולה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה בקעת עצי עולה, חייך שבזכותך אני בוקע עליהם את הים. שנאמר, ויבקעו המים. כתוב בחז"ל שהסיבה שהקדוש ברוך הוא בקע את הים, זה לא בגלל ארונו של יוסף, אלא בגלל שאברהם אבינו בקע עצי עולה, שנאמר, ויבקע עצי עולה. מה יש ביבקע עצי עולה? אומר הרמב"ן שבויקע עצי עולה ישנה אהבה בלתי מובנת של אברום אבינו לקודש ברוך הוא. אהבה ללא מצרים. למה? כי בדרך כלל שבן אדם אומרים לו לשחוט את הבן שלו, גם אם הוא יעשה את זה הוא ינסה למשוך זמן. בן יחיד, אין לו עוד ילדים. בסדר, אמרת לי לשחוט לשחוט, אבל מה דחוף? מה, ואם זה יהיה מחר, מחרתיים, ואם זה יהיה עוד שבוע, מה הלחץ? מה קרה? מה דחוף? אברהם אבינו, אם היה רוצה ללכת בתסמונת הראש הקטן, לא היה לוקח איתו עצי עולה. היה הולך לירושלים, נגיע לירושלים להר המוריה, רואה איפה ענן קשור על האוהל, יורד, מחפש עצים. נו, איפה יש עצים? מחפש. כמה זמן מחפש? יום, יומיים, שלושה, מחפשים, מחפשים עצים, לא דחוף, נכון? יש זמן, מה יש למהר? יש לו זמן. אחד שיש לו זמן, מנסה למשוך זמן. טוב, אברהם אבינו, אילו היה רוצה למשוך זמן, היה לו את כל הזמן שבעולם. היה בסוף מוצא עצים, צריך לקחת גרזן ולבקוע את העצים לשניים, לראות אם הם לא מתולעים. אם היו מתולעים, זורק את העצים. עד שהוא ימצא עצים לא מתולעים, בינתיים הבן שלו יחיה עוד איזה שבוע, שבועיים, שלושה, ארבעה, חמישה חודשים. זה ייקח זמן, לא דחו, בינתיים הוא חי עם הבן שלו, בינתיים הבן שלו לא שחוט. טוב. על הדרך הזאת אני רוצה לתת לכם מתנה נפלאה, למרות שזה לא כל כך קשור לימים האלה, אבל מי שיפתח מהרש"ו, המהרש"ו קושר את חודשי ניסן עם חודשי תשרי. הוא קושר את שניהם ביחד, זה אותו עניין, הוא קושר אותם ביחד, ראש השונה יש לך בניסן, יש לך יום כיפר בניסן, יש לך סוכס כמו פסח, הוא מדבר על זה בהרחבה, יש על זה מהרש"ו מאוד מעניין. אני רוצה לקחת דבר שקשור לראש השנה, אם לא, אמנם לא רלוונטי לעכשיו, אבל עם כל זה, לפחות עכשיו זה בחינה של אלול, לא? כך כתוב שהאדר הוא בחינה של אלול, כך מופיע בארי הקדוש, חודש ה-12 הוא בחינת אלול, כי בשעה שהשבטים, אמרו ליעקב אבינו, כאילולי התמאמנו, כי אתה שבנו זה פעמיים. אומר הארי הקדוש, כאילולי התמאמנו, מי שהתמאמע בתשובה, יש לו אפשרות לשוב בתשובה בחודש ה-12, כי חודש 12 זה זה. 12 זה, זה בגימטריה 12. כאילולי התמאמנו, כי אתה שבנו זה, אפשר לעשות שוב בצ'אנס נוסף בחודש אודור. אז אודור ואלול יש להם את אותם שורשים, כך כותב הארי הקדוש. יש מנהג שמי שפעם יתבונן בבעל תוקע, כשהוא תוקע בראש השנה, יראה שהשופרות מכוסים. השופרות מכוסים, הבעל תוקע יש לו בסקית 3-4 שופרות, מה שנקרא לשעת חירום, אם נכנס השטן בזה, ייקח את השחור, אם לא ייקח את האפור, ייקח את הזה, את המגולגל, את המסולסל, את... יש לו תמיד איזה 5-6 שופרות לשעת חירום. טוב. כולם מכוסים. למה מכסים אותם? מפחדים שיצטננו במזגן? למה צריכים לחסות אותם? שים אותם בפרונט, על הבמה, אם עולה מלא. שירו מלא שופרות, למה מכסים אותם? כותב הספר מטה אפרים, ספר יסודי מאוד בהלכות ראש השנה ויום הכיפורים, שהאשכנזים לומדים אותו כסדר, אבי זיכרונו לברכה, בראש חודש אלול היה מוציא מהארון את ספר מטה אפרים, עד אחרי החגים, עד אחרי שמיני עצרת, הספר הזה היה שמה,
אני זוכר שכל פעם הייתי אומר לו משהו, הכל מתי אפרים, אני לא מעניין אותי שום דבר אחר. אמרתי לו, משנה ברורה, מתי אפרים, יש כתוב, עושים, לא כתוב, לא עושים. יהודים שבא מהונגריה, אצלהם המתי אפרים היה ספר יסודי מאוד, המשנה ברורה מביא אותו. המתי אפרים כותב שנוהגים לחסות את השופר, שהשופר יהיה מחוסה, בשעה שאתה תוקע, תוקע, גמרת, תחסה אותו. למה, מה קרה? יש ביור שנקרא אלף למטה. אלף למטה זה אחד המבארים על המטה אפרים. כותב האלף למטה ביור מאוד יפה, באמת דבר מדהים. הוא אומר, הרי כל תקיעת שופר נועד לעורר את הקדס יצחוק. אנחנו אומרים בסדר הזיכרונות, והקדס יצחוק לזהרוי היום ברחמים תזכור, העניין הוא לזכור את העקידה. עומר הקדוש ברוך, עומר רבי יבואו, עומר הקדוש ברוך הוא, תיקו לפוני בשויפור של איל, כדי שאזכור לכם עקידת יצחק בן אברהם, ומעלה אני עליכם כאילו עקדתם עצמכם לפניי. אז אפשר לתקוע כל השופרות כשרים, אומרת המשנה, חוץ משל פרה, אבל עדיף לקחת של איל, למה? אם אתה תוקע בשל איל, אז זה מעורר את הזכויות של העקידה. קשור לפרשת השבוע, למה עושים את העולה בצפון? אומרים חז"ל, למה בצפון? כדי לעורר את הזכויות של עקידת יצחק, לכן עולה היא באה בצפון. ולכן אברהם אבינו לקח את העיל והעלה אותו לעולה תחת בנו, אומרים חז"ל במדרש פרשת השבוע, שאת העולה מקריבים בצד צפון כדי לעורר את הזכות של עקידת יצחק. אומר הספר אלף למטה, כתוב בפסוק ויבן אברהם את המזבח ויערוך את העצים. שואל האלף למטה, תגיד, אברהם בן כמה היה כשהוא עשה את המזבח? בן 137. נותנים לאדם בגיל 137 להתחיל לבנות, לקחת אבנים לבנות מזבח? למה הבן שלו בן 37 לא מזיז את עצמו ובונה מזבח? למה ויבן אברהם את המזבח? למה אברהם אבינו לא נשאר לשבת על החמור? אז מילא תגיד לי, ישמעאל ולאליעזר הוא לא רצה לגעת במזבח, כי הם לא הלכו איתו ביחד, נשארו מאחורה. אבל יצחק בא איתו, אומר יצחק בחור בן 37, יצחק בבקשה תביא לבנים בגודל של 20 סנטימטר עד 30 סנטימטר, לך תאסוף אבנים, אני אחרי זה יעזור לך לבנות. ויבן אברהם את המזבח, הוא בונה את המזבח. שואל המדרש, ולמה לא יצחק אבינו? למה יצחק אבינו לא בנה? אומר המדרש, אתה יודע מה? אמר לו אברהם אבינו, אני לא מרשה לך לגעת באבן, אל תיגע בשום אבן. איפה הוא שם אותו? אומר המדרש, התמין אותו בתוך הארגז שבו היו העצים. אברהם אבינו הביא ארגז עם עצים, כנראה זה היה איזה ארגז ארוך עם עצים בתוכו. אמר לו, תתמין את עצמך בתוכו. למה להתמין את עצמו? למה שלא יעבוד? אמר אברהם אבינו, אם אתה תסחוב לבנים, השטן ידאג שאתה תיפול, תשבור את הרגל. אם תשבור את הרגל, אתה תהיה פסול לקורבן. אם תהיה פסול לקורבן, לא יכול להקריב אותך. מה יגיד אבא רגיל? הלוואי ישבור את הרגל. יהיה פסול לקורבן, ניקח אותו, נעשה תור בהסתדרות, נקבל תור לעוד 3 שנים. עד אז פיזיותרפיה, יקר שמאל, אז בשם בגיל 48. מה דחוף עכשיו 30? ייקח 10 שנים, נשקם אותו. אחרי זה הרגל תהיה בסדר. נעשה הקידה. אמר לו אברהם, אני לא רוצה שום עיכוב. שקף פה בתוך הארגז, עד שאני גומר לבנות את המזבח. גומר לבנות את המזבח, אני אקרא לך כשהכל יהיה מוכן, אני מוציא אותך, קושר אותה ושוחט אותך. אומר הספר אלף למטה, לכן אנחנו מכסים את השופר, כדי לעורר גם את הזכות הזאת של אברהם אבינו אצל הקדוש ברוך הוא. ריבונו שלם, ראית? תראה כמה אהבה הייתה לקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל בזה שהוא הלך, ושם את יצחק אבינו בתוך ארגז, רק כדי שלא יהיה לו שום מעכב בעקידה. מה הוא עשה? ויבקע הצהולה, הביא עצים ממקודם. בארגז של העצים הוא שם את יצחק אבינו כדי שלא יבנה את המזבח. זאת אומרת, כל הפעולות האלה נועדו בשביל מה? להראות עד כמה הקדוש ברוך הוא, עד כמה אברהם אבינו מחובר לקדוש ברוך הוא, ועד כמה הרצון שלו לעשות מעשה עקידה. אם ככה, אומרים חז"ל, בזכות ויבקע הצהולה, עם ישראל זכה לויבקעו המים. אז אם אתה אומר לי שעניין היחץ נועד כדי לחצות את המצע לשניים, כדי לעורר את הזכות של קריאת ים סוף, אז תחצה את המצע העליונה של אברהם אבינו. המצע העליונה של אברהם אבינו, זו המצע. למה אתה חוצה את המצע של יצחק אבינו? נלך לתשובה אחרת לגמרי, לא נוגעת לא לברית בין הבתרים ולא לקריאת ים סוף, אלא ליצחק אבינו. תסתכלו בבעל הטורים הראשון בפרשת ואירו, כותב בעל הטורים, ואירא אל אברהם, אל יצחק וליעקב בכל שקי, ושמי השם לא נודעתי להם, כותב בעל הטורים, ואירא בגימטריה 208. גימטריה יצחק, לומר לך שבזכותו של יצחק נגלו ישראל ממצרים. ואירא אל אברהם, אל יצחק וליעקב בכל שקי,
ובשמי השם לא נודעתי להם, כותב בעל הטורים, וערה 208 בגימטריה, לומר לך שבזכותו של יצחק יצאנו ממצרים. אז הזכות של יציאת מצרים נזקפת ליצחק אבינו. מה יש ליצחק אבינו יותר מאשר אברהם אבינו? מה הוא יותר חזק מאשר כל האבות הקדושים? אז הוא אומר, איתה במדרש. במדרש חיפשנו, אין דבר כזה. אין דבר, אבל בעל הטורים הוא מקור, אני לא צריך מדרש. אם יש לי בעל הטורים, אחד מרבותינו הראשונים, זה מספיק. אבל אבא שלו, הראש על התורה, בקטע האחרון בפרשת שמואל, יש ראש על התורה בחומש המאור של הרב ביטון, יש בסוף פירוש הראש על התורה. יש את זה גם ספר נפרד, אבל מי שרוצה יעיין בחומש המאור. בסוף, בקטע האחרון של פרשת שמואל, כותב הראש ככה. איתה במדרש, ושוב, המדרש לא נמצא בפנינו. שניהם מביאים מדרשים, לא נמצאים בפנינו, אבל בעל הטורים יכול להביא את אבא שלו. אבל אבא שלו כותב איתה במדרש, אין לנו מקור. אבל הראש הוא מקור. אומר הראש דבר פלא, בשעה שעם ישראל היו בשיעבוד מצרים, ויצעקו אל השם ותעל שבתם אל אלוקים מן העבודה, כתוב ברגע שהאדם סובל כאן בעולם הזה והוא צועק, כתוב שהאבות באים לסייע לו. אבותיו שלו באים לסייע לו, כשבן אדם נמצא במצוקה, גם האבות שלו יודעים מזה. ובוודאי כשעם ישראל כולו, אז האבות הקדושים יודעים מזה. וכשאבות הקדושים רואים שעם ישראל נמצא במצוקה, הם עצמם באים לעורר רחמי שמיים עבור עם ישראל. מצאנו את זה בהרמון מקומות, שהקדוש ברוך הוא אמר לנביאים, תלכו למערת המכפלה ותאירו את האבות הקדושים מקבריהם, שיתפללו. וכתוב המשליה או נביא הולך בכל ראש חודש להאיר את האבות הקדושים מקבריהם. ועוד כהנה וכהנה רואים את זה כסדר בכל מקום ומקום. ממגלה, האבות הקדושים באו ועוררו רחמי שמיים. מופיע בראש על התורה דבר פלא, אני קצת רוצה להרחיב את הדברים של הראש. באו האבות הקדושים לפני הקדוש ברוך הוא ואומרים, בונו של עולם, 400 שנה, 400 שנה, אמרת, אנחנו לא מתווכחים על זה, אבל יש לנו בקשה, האם אפשר להוריד קצת מהשיעבוד? האם אפשר להוריד מהשיעבוד? אמר הקדוש ברוך הוא תשובה עוד יותר פלא. אמר, כל מי שנותן לי עוד בשמו, אני מוריד מהשיעבוד. מי שנותן לי עוד בשם שלו, אני מוריד מהשיעבוד. מה הקשר בין האותיות שלהם לשיעבוד? אינני יודע, אבל ככה הקדוש ברוך הוא אומר. אמר אברהם, ריבונו של עולם, אין לי מה להוריד. אין לי מה להוריד. קראת לי אברהם, לפני זה קראו לי אברהם. אם אתה רוצה, תחזור לקרוא לי אברהם, יש לך חמש. תוריד ה', יש לך חמש שנים, תוריד להם חמש שנים מהשיעבוד. אמר יעקב, ריבונו של עולם, אתה רוצה? תוריד את יעקב לגמרי. אם אתה מוריד את יעקב, יש לך 182 פחות. ירד 182, תשאיר לי רק ישראל. אומר, לא, קוראים לך גם יעקב, גם ישראל, אין לי מה להוריד. בא יצחק אבינו, ואמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, בברית, הוא הילד הראשון שנימו לשמונה, בברית שלי, אבא שלי קרא לי בשם יצחק, בסין. זה פסוק שמופיע בדברי הימים, הוא שבועתו ליצחק. בתהילים זה כתוב גם כן ככה יצחק, אבל זה יצחק מופיע שם בצדיק. אבל בדברי הימים כתוב בסין, שבועתו ליצחק. אמר, אבא קרא לי יצחק בברית. ריבונו של עולם, תחליף את הסין בצדיק. תתחיל לקרוא לי יצחק, ואז מה הפער? סין זה 300, צדיק זה 90, מה יש לך פער? 210. אמר לו, הקדוש ברוך הוא זכית, ב-210 שנים אני גואל אותם. יוצא שיצאנו ממצרים בזכות מה? בזכות יצחק אבינו, שהוריד מהשם שלו סין ושם במקומו צדיק. אז יוצא שבזכותו יצאנו לפני הזמן. אז זה לא בדיוק לפני הזמן, אלא זה 210 מתוך 400. אם ככה, אתה לוקח את המצע של יצחק ובוצע אותה לשניים. מה תרוויח בבציעה הזאת לשניים? כי לומר שמה? שבזכותו של יצחק יצאנו ממצרים לפני הזמן. אז זה לא בדיוק חצי. לכן החתיכה יותר גדולה שמים לאפיקומן. למה החתיכה יותר גדולה שמים לאפיקומן? בגלל שבזכותו של יצחק יצאנו ב-210 ולא ב-400. אז לכן לוקחים את המצע שלו ובוצעים אותה לשניים. תירוץ נוסף מוביע בדברי רבותינו, מה בוצעים את המצע של יצחק דווקא. בגלל שיצחק אבינו הוא הסנגור הכי גדול של עם ישראל. אתה רואה שהוא זה שבא ונתן גם מהעוד שלו, אבל יצחק אבינו הוא הסנגור הכי גדול. איפה לומדים את זה? זה גמרא, מסכת שבת, דף פ"ט. הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא בא לאברהם אבינו ואומר לו, בניך חטאו. אומר הקדוש ברוך הוא, שיאנשו, ימחו על קדושת שמך. הוא בא ליעקב אבינו, אומר לו, בניך חטאו, אומר, יאנשו על קדושת שמך.
הוא בא ליצחק אבינו, בחזל שואלים שם, בגמרא, המפרשים שואלים, למה הוא לא בא לפי הסדר, אברהם, יצחק ויעקב. אז הוא מפרשים, הוא לא פנה ליצחק אבינו, כי אם יגיד ליצחק אבינו שהבנים שלו חטאו, הוא ודאי יגיד עם החוק דוש לשמך, כי יצחק מייצג את מידת הדין. אז הוא ודאי יגיד, אז הוא לא פנה, הוא פנה רק למי שיש לו רחמים. אברהם אבינו שהוא חסד, רחמים, הוא פנה אליו. יעקב אבינו שהוא שילוב של דין ורחמים, תפארת, פנה אליו. הוא אומר, מה נפנה יצחק אבינו? מידת הדין, ודאי יגיד שיהיה עם החוק דוש לשמך. אחרי שגם אברהם אמר לו שלא, וגם יעקב אמר לו שלא, הוא פנה ליצחק אבינו, הוא אומר, בניך חטאו. ומה אומר לו יצחק אבינו? בני חטאו? מה זה, בנים שלי? זה לא שלך? מה אתה אומר לי, בניך חטאו? זה גם הילדים שלך. מה אתה שם את התיק עליי? לא בנים שלך? במתן תורה, מה אמרת? בני בכורי ישראל. אז היה בסדר גמור, זה הבנים שלך היה. עכשיו הם קוראים בני, הוא אומר, בא יצחק אבינו, הוא נכנס מסע ומתן. אומר, רבונו שלום, כמה אדם חי? 70 שנה, 20 שנה הראשונות, הרי אתה לא מעניש. נכון? אז מה נשאר 50? הרי חצי מזה, אומר, בן אדם עסוק בעצמו. יושן, אוכל, מסתובב, הרעין. מה נשאר? נשאר, אומר, פלגה עליי, פלגה עליך. אומר, חצי, חצי, בוא, חצי, חצי, ניקח את התיק. בסדר גמור. זאת אומרת, יצחק אבינו לוקח חצי, חצי. הוא עם הקדות בחול, שניהם לוקחים את התיק של עם ישראל. היות ויצחק אבינו הוא זה שעתיד לקחת על עצמו חצי מהאבונות של עם ישראל, לכן לוקחים את המצה ובוטים אותה לשניים, לעורר את הזכות של יצחק אבינו שלוקח על עצמו את התיק חצי חצי. יפה מאוד. תגידו לי, למה אברהם אבינו לא יכול להגיד פלגה עליי, פלגה עליך? למה? רק יעקב אברהם אבינו יכול להגיד פלגה עליי, פלגה עליך. למה יצחק אבינו, מה יש לו? אומר שם, אין יעקב, אומר תירוץ נפלא. אומר, אין יעקב, אתה יודע למה? סיבה פשוטה מאוד. אומר העין יעקב, אף אחד מהאבות הקדושים לא יכול להגיד לקדוש ברוך הוא שלא ימחול קדושת שמו. למה? כי לאברהם אבינו היה בבית את ישמעאל. וישמעאל, בשעה שהתחיל לעשות כל מיני בעיות, אמרה לו שרה אמנו, בבקשה ממך, קח את הבחור, בר מצווה הר, בר מצווה אין, שים אותה על הגר, הביתה. כי לא יירש בן העמה הזאת עם בני עם יצחק. בבקשה, שלוח אותו מהבית. אברהם אבינו, לא, לא נעים לעשות את זה. כשהקדוש ברוך אומר לו בעקידה, קח נא את בנך את יחידך אשר אהבת, אברהם אבינו אומר, אהבת? איזה? את שניהם אני אוהב. אברהם אבינו לא מדבר עם הקדוש ברוך הוא, כמו שאתה אומר חבר שלך, אתה אומר לו, שניהם אני אוהב, אתה יודע מה אתה אוהב, מה לא. לקדוש ברוך אתה לא יכול רמות. ויש במפרשים באמת, אומרים, שואלים כך, אומרים במילתא דבדיחותא אותה, שאמר פעם אחד האדמו"רים, חבל שהוא שאל הרבה שאלות. ובנך אשר אהבת, קח את ישמעאל, תשחוט, מה אתה שואל כל כך הרבה שאלות? אם את שניהם אתה אוהב אותו דבר, תקח, תשחוט, תגמור את העניין. לא היה היום אבו עלה ולא אבו ירד, וכל אלה היו גומרים איתם צ'יק צ'ק, הכל היה בסדר גמור. לא, אברהם אבינו שאל את שניהם, אני אוהב, לא, התחיל מסע ומתן. אז אברהם אבינו אהב אותו, כתוב שאברהם אבינו לא כל כך מצא חן בעיניו לשלוח אותה. נו, הוא שאל את הקדוש ברוך הוא מה לעשות, והתשובה שהוא קיבל, כל אשר תאמר אליך שרה, שמע בקול. אל תיטוש תורת אמך, אמא היא מחנכת, יש לה רגישות, היא אמרה לא, תשלח אותה. אז אברהם אבינו היה לו בן שעשה כל מיני בעיות, קוראים לו ישמעאל. הוא היה מצחק, רחמו לליצן, עבר כל מיני עבירות, רחמו לליצן, ושרה אמנו אמרה, אני לא מוכנה שישב פה. הוא גם עשה צחוק מיצחק אבינו, כך כתוב, שהוא נולד מאבימלך, מאבימלך נתעברה שרה, הוא עשה את כל הצחוק סביב העניין של הלידה של יצחק אבינו, ולכן נבקשה לגרוש אותו מהבית. ליעקב אבינו גם הייתה בעיה. מה הייתה בעיה? נולדה לו נכדה משכם בן חמור. שכם בן חמור חטף את דינה, והיות והוא החזיק את דינה אצלו, נולדה מהנישואים הכפויים האלה, נולדה אוסנת. כתוב בפרקי דרבי אליעזר, כתוב בתרגם יונס בן עוזיאל, שהוא, מה הוא עשה איתה? הוא ברגע שהיא גדלה, הוא לקח טס וכתב עליה בת ישראל כשרה, ושם לה את זה על הצוואר, ושלח אותה למצרים. וקנה אותה פוטיפר, קנה אותה, ואוסנת בת פוטיפר הכהנון, בשעה שיוסף צעד, בשעה שיוסף יצא ברחבי מצרים, אז היא זרקה לו את הטס הזה, ואז הוא רק כתב עברי שכתוב על הבת ישראל כשרה, והוא לקח אותה לאישה. אז בעצם היה הכנה לקראת זה שיוסף מגיע, שיהיה לו עם מי להינשא, אז הוא נוסע לאוסנת. אוסנת הייתה בת של שכם בן חמור ביחד עם דינה. זה נולדה אוסנת. יש לך ילדה כזאת, למה לא תחזיק אותה בבית? למה אתה תשלוח אותה למצרים? יעקב אבינו אמר, זה קטע עם על משפחה. איך אמרו האחים, הכזונה יעשה את אחותינו, מה זה הפקרות? יגידו שבבית של עם ישראל יש ילדה כזאת שאבא של שכם בן חמור, שלח אותה למצרים. אנחנו, אין לנו לערער על הנהגת האבות הקדושים, זה מה שעשו. אומר הספר עיון יעקב, שם בעין יעקב, אומר שם בגמרא מסכת שבת, אברהם לא יכול לסנגר ויצחק, ויעקב לא יכול לסנגר. למה? כי אברהם שלח את ישמעאל,
ויעקב שלח את אסנת, אז הם לא יכולים לסנגר עליהם. מה אגיד לך, בניך חטאו, ואז מה תשאיר אותם פה? אגיד הקדוש ברוך הוא, אתה אומר לי להשאיר אותם? למה, מה אתה עשית עם אסנת? שלחת אותה. מה אתה עשית עם ישמעאל? שלחת. אז הם לא יכולים לסנגר. אומר הספר עיון יעקב, היחידי שיכול לסנגר על עם ישראל זה רק יצחק אבינו. למה יצחק אבינו? בגלל שיצחק אבינו היה לו ילד לא פחות מופרע מאשר ישמעאל. בגיל 15 כבר יש לו תיק של רצח. בגיל 15 הוא צריך קצין מבחן. בגיל 15 בעל נערה מאורסה, כפר בתחיית המתים, כל מה שהגמרא מובעת, חמש עבירות עבר באותו יום, אומרת הגמרא, ביום של הלוויה של אברהם אבינו בקדוש ברוך הוא לקח את אברהם אבינו 5 שנים לפני הזמן, רק כדי שלא יראה את הג'ולי כזה יוצא לתרבות רעה. זה היה איסוף. נו, מה עשה לו יצחוק? שלח אותו מהבית? לא, שיר אותו בבית. גדל בבית, וכל יום הביא אישה חדשה, חטף אנשים תחת יד בעליהם, ויצחק אבינו לא אומר כלום. בגיל 40 החליט הבחור למסד את הנישואים שלו. בגיל 40, אומרים חז"ל, זה נאמר, יחרסמנה חזיר מיער, זה חזיר אמיתי. למה? ובגיל 40 הוא אמר, הוא עושה חתונה בארמונות, אני יודע, ארמונות וולף. מה קרה? מה המונח? הוא אומר, אבא התחתן בגיל 40, גם אני בגיל 40. אומר, אבא התחתן, אתה משווה את עצמך ליצחק אבינו? אומר, כן, הוא החליט למסד את זה, שישאר לו תמונות למזכרת. בגיל 40, על זה נאמר, יחרסמן החזיר מיער. החזיר, אומרים חז"ל, מראה את הטלפיים שלו ואומר, תראו שאני טהור. גם החזיר הזה עשה אותו דבר. מראה שהוא טהור. במה, אבא התחתן בגיל 40, גם אני מתחתן בגיל 40. שהוא התחתן עם הנשים האלה, כתוב שיצחק אבינו התעבר. אחד הסיבות לעיוורון של יצחק אבינו, מה היה? אותם נשים שיצא ולקח אותם, והיו מקטרות לעבודה זרה בבית של יצחק אבינו. אתם יכולים לתאר לעצמכם, בבית של יצחק אבינו מקטרים לעבודה זרה, ויצחק אבינו לא אומר כלום. לא אומר כלום. הנשים הללו מקטרות לעבודה זרה, נכנס לו עשן בעיניים והוא לא אומר כלום, ומשלם על זה מחיר, נהיה עיוור. אתם יודעים כמה שנים הוא היה עיוור? תעשו חשבון. 57 שנים יצחק אבינו היה עיוור בגלל אותם נשים, לדעה הזו שזה בגלל זה. 57 שנים עיוורון, הוא לא פותח את הפה שלו. אומר יצחק אבינו, ריבונו של עולם, בניך חטאו, אל תשכח, היה לי בן, קראו לו עשיו. הבן הזה עשה כל מיני דברים, שילמתי על זה במחיר של עיוורון, לא זרקתי אותו מהבית. למרות שהבן שלי חטא, כי הוא בן שלי. בן לא זורקים מהבית, ריבונו של עולם. אז איך אתה אומר לי, בניך חטאו, מה אתה רוצה לעשות עם החול? בשביל שמך, בשום פנים ואופן לא. אומר עיון יעקב, לכן רק יצחק אבינו יכול לקחת על עצמו את התיק הזה. ויות ויצחק אבינו לעתיד לבוא, עתיד לקחת את התיק של עם ישראל על הכתפיים שלו, ואומר לקדוש ברוך הוא, פלגה עליי בפלגה עלה, חצי חצי, אז החשבון הזה של החצי חצי הזה, אנחנו לוקחים מצה ומחצים אותה לשניים, לומר יצחק, אתה אבא שלנו, עליך אנחנו סומכים שאתה תסנגר עלינו לעתיד לבוא. יוצא שכל הזכות של יציאת מצרים נזקף ליצחק אבינו. אם ככה, מה? למה הגדול, למה הקטן, איזה חתיכה? תאר לעצמי של יצחק אבינו יותר גדול, לא? תאר לעצמי. טוב, מה שנוגע אלינו, אולי פעם נגיד עוד שיעור, נדבר על החצי היותר גדול שמטמינים אותו לאפיקומן, למה קוראים לזה צפון, מה מונח בעניין הזה שזה נקרא צפון, ומה את הבן החכם אומרים לו, אין מפתירים אחר הפסח אפיקומן. כן מפתירים, מה החוכמה הגדולה, אומרים לבן החכם, וואלה איזה סוד, מה אתה יודע מה העבודה הזאת? אחרי שאוכלים, אחרי אפיקומן, אחרי קורבן פסח, לא אוכלים כלום. הכל שישאר לך הטעם שלו, מה קרה, מה החוכמה הגדולה? טוב, צריך להבין את יצחק אבינו, אז נבין מה זה אפיקומן. מה שנוגע אלינו, בא בעל ההגדה. ורוצה להגיד לנו, רבותיי, לפני שאנחנו מתחילים את ליל הסדר, ומתחילים קדש, עושים קידוש, אחרי שעושים קידוש, יש אורחץ. אורחץ אתה עושה בכל פעם, אלא מה? שהאורחץ הזה שאתה עושה היום, הוא אורחץ קצת שונה, הוא בא בלי ברכה. אתה נוטל ידיים על דבר שטיבולו במשקה, למרות שיש כאלה שלא מקפידים על זה, אבל בליל הסדר כולם נוטלים ידיים, גם הדבר, למרות שאתה לוקח עם מזלג, לוקח איזה דבר שטיבולו במשקה, כולם נוטלים ידיים, לילה של חומרות, כולם מחמירים על כל פרט ופרט, גם זה מה שעושים. טוב, בסדר גמור. לוקחים חתיכה שקוראים לה קרפס וטובלים אותה בתוך מי מלח, וזה מבחים בורא פרי אדמם שישה פחות מכזי. מאז, מעכשיו ועד עוד שעתיים לא אוכלים כלום. אל תשכח שאתה כבר לא אוכל מ-12:30 אתה רעב, לא אוכל.
כדי שתאכל את המצה לסובה, אז כבר אתה לא אוכל במפורת יוסף, רק קצת, מותר לך קצת ירקות או משהו, חס וחלילה, לא שלא, שתהיה רעב, אתה מגיע אחרי מיירי ועם הלל, גמרת את ההלל, בוא חושב, אתה בא הביתה, כוס ראשון, אתה כבר רוצה לאכול, בדרך כלל אתה נותן לידיים אוכל, לא, לא, עכשיו, עכשיו לא אוכלים שום דבר, עכשיו אוכלים חתיכה כזה של תפוח אדמה מלוח, ותתקע עם זה עכשיו שעתיים בגרון, עכשיו תספר סיפור יציאת מצרים, עד שתגיע לאכילת מצה בעזרת השם, שהעשר, עד בעזרת השם תתחיל לאכול, עד אז יישאר לך קרפס בגרון, תטעם אותו, זה אין מפתיר אם אחר הקרפס אפיקו ימין. אתה תקע עם התפוח אדמה הזה, אתה נתקע איתו עם הקרפס הזה, שעתיים בתוך גרון. מה הסיפור של זה? אני חושב, הדברים כתובים, אבל אני לא יודע אם מישהו מחבר אותם. רבותיי, למה קוראים לזה קרפס? אז כולם חושבים שהסלרי קוראים לו קרפס. סלרי הוא נקרא במדינות מסוימות, קוראים לו סלרי. זה השם שלו. תסתכלו ברשי, רשי כותב סלרי. למה קוראים לו קרפס? אז ישנה אמרה חסידית של רבי מנחם מנדל מרימינוב. רבי מנחם מרימינוב אמר, קרפס זה ראשי תיבות, כלל ראשון פה סגור. זה יפה. אני זוכר את זה עוד מכיתה א', שנתן הרבי נתן כזה דף לפסח, אז היה קרפס, היה כלל ראשון פה סגור. יופי. ואני זוכר שהיחץ, הוא כתב שם היחץ, כל האותיות של יצחק חוץ מקוף, יחץ, יש לך שלוש אותיות מיצחק חוץ מקוף, טוב, יופי. אז יש לך גם שם יצחק ביחץ. מה זה קרפס? מה הוא רצה להגיד כלל ראשון פה סגור? זה אמרה חסידית, יפה מאוד, אבל מה זה נוגע ליל הסדר כלל ראשון פה סגור? אז אני רוצה לומר יסוד שכתוב ברבנו מנוח על הרמב״ם. רבנו מנוח על הרמב״ם שואל, למה לוקחים קרפס? מה זה קרפס? כותב רבנו מנוח על הרמב״ם, שקרפס זה שם של בד. בד נקרא בשם קרפס. שמעתם שיש בד שקוראים לו קרפס? איפה? מגילת אסתר, יופי. חור קרפס הוא תחלת אחוז בחבלי בוץ וארגמן, כותב רבנו מנוח, קרפס הוא סוג של בד. נו, אז למה שלא תכניס שם בד בתוך? יש לך שאלה של סחיטה, אבל מה אתה עושה? מה זה הקרפס הזה? התשובה היא פשוטה מאוד. בשעה שיעקב אבינו עשה ליוסף בגד, מה עשה לו? קטונת פסים. לבגד הזאת קוראים קרפסים. הוא היה קטונת של פסים. ועשה לו קטונת פסים, זה קרפסים. ואת הקרפסים הזה הורידו האחים, בזה התקנו האחים ביוסף, בגלל שאבא שלו עשה לו קטונת פסים, בגלל זה קינו בו, ועל הקינה הזאת מה אנחנו משלמים? עד היום אנחנו משלמים את המחיר של שנאת אחים. לקחו את הקוטונת של יוסף והדבילו אותה בדם. אז אם היה לנו אפשרות לקחת סלק ולהדביל אותו בסלק, עושים את זה. אבל רבי אלחנן וסרמן, וקדמו לרבי אלחנן וסרמן, למה מטבילים את זה במי מלח? כנגד הדמעות שבכה יעקב אבינו על הבן שלו, ויבכה אותו אביו, אבא שלו בכה על הבן שלו שנאבד, ועל הדמעות האלה אנחנו לוקחים את הקטונת הפסים, שזה לוקחים דבר שברכתו בורא פרי אדמה, ולכן מה? לוקחים אותו ומטבילים אותו במי מלח בגלל הדמעות של יעקב אבינו שבכה על יוסף, ועל זה אנחנו מטבילים במי מלח, ואומר בעל הגדה, אני רוצה שכל אחד ואחד יזכור למה ירדנו למצרים ואיך יצאנו ממצרים. הירידה למצרים הייתה בגלל אבון מכירת יוסף, זו הסיבה, וירד מצרים האנוס על פי הדיבור, אומר השפת אמת, ירדנו למצרים בגלל חטאים של דיבור, לכן ירדנו למצרים, ויבא יוסף את דיבתם רע אל אביהם. ואז לקחו האחים את הקרפסים, לקחו האחים את הקטונת הפסים של יוסף, לקחו אותה, הורידו אותה ממנו, והטבילו אותה בדם. כותב רבי אלחנן וסרמן, והשם יכפר בעדי אם טעיתי, כך הוא כותב, השם יכפר לי אם טעיתי. במה הוא פוחד שהוא טעה? אומר, אני פוחד שאם אני אומר לך שכל מה שיש עלילות הדם, שהנוצרים פשוט העלילו כל הזמן עלילות דם בעם ישראל, שהם לוקחים דם ועושים איתו את המצות, למה הוא בא? בגלל שהאחים לקחו את הקוטונת של יוסף והטבילו אותה בדם והביאו את זה בפני יוסף ואמרו לו, בבקשה, קרנה, הקטונת בנך אם לא, על הדבר הזה אנחנו נתבעים עד עצם היום הזה. כך כותב רבי אלחנן וסרמן, ולכן כל כך הרבה דם יהודי נשפך בעולם בגלל הגזרות האלה של הדבלת הקוטונת של יוסף בדם, וזה הגזרות שיש לנו, עלילות הדם המפורסמות שהיו לעם ישראל. אם ככה בא בעל ההגדה ואומר, רבותיי, אני רוצה שתדעו את הסיפור לפני שאתם מתחילים את ליל הסדר.
הסיפור של הירידה למצרים מתחיל בקרפס. הוא מתחיל בקרפס כי הכל התחיל בגלל ויבא יוסף את דיבתם רע אל אביהם, הוא התחיל בגלל שאחים לקחו את הכותונת של יוסף וטבלו אותה בדם. אז לוקחים קרפס, שהוא מסמל סוג של בד, מאיפה אנחנו לוקחים שהוא סוג של בד? כי כתוב במגילת אסתר, חור קרפס, חלות חור, פעם אחת בתנך, בכל התנך מופיע פעם אחת המילה קרפס, שם הוא מופיע. לוקחים אותו, ואותו מדבילים במי מלח לומר לך, הבחיות של יעקב אבינו, על זה אנחנו משלמים מחיר. מזה התחלנו, איך יצאנו ממצרים? גמרת לאכול את הקרפס? תדע לך שיצאנו בזכותו של יצחק אבינו. אומר בעל אגדה, אני רוצה לתת לך תקציר לפני שאתה מתחיל מגיד, לפני שאתה מתחיל את הסיפור של יציאת מצרים, אתן לך תקציר. שאר הדברים הזה חלק ממצוות החג. חלק ממצוות החג זה אכילת מצה ואכילת מרור ולברך, ואפיקומן זה חלק ממצוות החג. אבל אני רוצה לתת לך תקציר על מה כל הסיבה של יציאת מצרים, איך נכנסנו ואיך יצאנו. נכנסנו בגלל קרפס ויצאנו בגלל יחץ. נכנסנו בגלל העניין של מכירת יוסף ויצאנו משם בגלל מה? כיוון שיצחק אבינו חילץ אותנו משם לפני הזמן. עם אלה הדברים כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת דבר אחד. אם חג הפסח הוא החג שמסמל את מידתו של יצחק אבינו, אז הדבר שאנחנו צריכים להקפיד יותר מכל בחג הפסח זה מסירות נפש. כי יצחק אבינו מסמל את העניין של מסירות נפש בעולם. מסר את עצמו לעקידה וזה הזכות. שיצחק אבינו נושענו בגללו, בזכותו, אז זה הזכות. חג הפסח זה הזמן שכל אחד יכול להראות ולסמל את העניין של מסירות נפש. להראות כמה האדם מוסר את נפשו על הידורים. בכל הפסח כל אחד ואחד מהדר לקנות את המצות המהודרות ביותר ואת הדברים המהודרים ביותר ולנקות אפילו בדברים. כל אחד יודע שמעיקר הדין יש מקומות שאתה בטוח שלא נכנס לשם חמץ. בטוח. אני זוכר את ימי עליה שלום הייתה מנקה את האמבטיה. אתה נכנסת לתוך אמבטיה ועולה עם החרסין עד למעלה ומנקה עם אקונומיקה. אני זוכר שאמר פעם חזרתי מהישיבה, אמרתי, אמא, תאמיני לי, אף אחד לא אכל שם לפה. מבטיח לך, אני מוכן להישבע שאף אחד לא טיפס למעלה באריח העליון ואכל שם לפה. לא, אני הייתי כבר הילד האחרון בבית, אמרתי, לא אני ולא אבא, אף אחד לא אכל שם לפה. מה את מנקה שם? לא מבין, מה את מקרצפת? עולה למעלה עם אקונומיקה. ומקרצפת עוד עם כזה, היה לה כזה מברשת עם שיניים חדקות, בין החריצים של האמבטיה. אמרתי, מה את מפחדת? מה, השמפו עשוי מחמץ? מה את מפחדת? מי מטיל שם השמפו עם שפריץ למעלה על התקרה? מה את מחפשת שם? היא אמרה לי, בפסח לא שואלים שאלות. בפסח מראים מסירות נפש. זה המצווה של פסח, להראות שאתה מוסר את הנפש שלך למען הקדוש ברוך הוא. מסירת נפש זה לא צריך למות. אדם יכול לחיות ולמסור את הנפש שלו. הגמרא בברוכס אומרת שם, מה השתנו ראשונים מהאחרונים? הללו כמסרו נפשיו על קידוש השם. מה הוא מת? הוא חי, מה הוא עשה? הוא הראה כמה הוא מקנה קינת השם צבקות, כמה אכפת לו קינת השם צבקות. זה העבודה שלנו. עבודה שלנו שכל אחד ואחד מאיתנו, לעשות מצוות של מסירות נפש, לעשות מצוות שמראות עד כמה אדם מוסר את נפשו בעבודת השם. זה מצוות הפסח. וזכינו הקדוש ברוך הוא חזל אומרים בניסן יגלו ובניסן עתידים ניגאל, שנזכה בעזרת השם כל אחד ואחד לגאולה הפרטית שלו בעזר השם, אין גאלתי אתכם אחרית כראשית, ונזכה בעזרת השם בזכות המצוות שאנחנו מקיימים בהידור וברצון ובשמחה, יזכנו הקדוש ברוך הוא שנזכה לגאולה שלמה, לגאולה פרטית של כל אחד ואחד, כל אחד מה שהוא צריך ברפואות, בשידוכים, בכל מה שאדם צריך, בפרנסה בשפע, ברצון בעבודת השם, ובעזרת השם נזכה כולנו כשיבוא משיח צדקנו לגאולה השלמה והאמיתית במהרה בימינו אמן.